העובדה שאימא שלי מחכה לנכדים מתנגשת עם הבעיה שלי במדפים מחלקה של החטיפים שלוש בבוקר מסדרון באמפם סינבורים מפלורסנטים הסטלה על הרמפה טסה לי בין האוזניים מושב ליד חלון כשאין בשביל מה לקום אין למה ללכת לישון המומחים רואים בזה שיגעון אני לא רואה כלום הראש קבור בקפוצ'ון שהתפוצץ האדם הקדמון הוא יצא לצוד אני מחפש דורית או ספארון על הזין שנמס הקרחון שבני זונות דוחפים לילדים שלי מבסוטון שדרנים שומרים על אותו טון בין דיווחים על אונס רצח ועל פקק באיילון שרי מלחמה חומדים לצון וממון רואים את הצון לאבדון אני לא רואה כלום למה לי הדיכאון ברחובות מאומות אבשות אוכלים מכות אין קצבאות לנכים חדוריות מחסומים בשטחים פירוקים של משפחות כנופיות של מפלצות וחליפות סופות פיות טרנסיות בזנות מתאבדות שעות נוספות דוגמניות יורדות במשקל מניות עולות שרפנו את העצים הכחדנו את החיות פאק דט מעביר לפרסומות אני לא סופר פה כלום אני בן לדור אדום רצה לפגוש אותי ירום פספסתי את הרנדבו אני לא סופר פה כלום אני בן לדור אדום רצה לפגוש אותי ירום תנו לי לאכול משהו, לעשן משהו, לזיין משהו חמש שעות ביום עושה שיאצו לשחרר את הלחצים שמצטברים לי בפנוכו מהפומו חייב להספיק להגשים את עצמי כי יולו רץ בסולו שומר על הרשת פנים אנטי חברתית אני כמו פרודו לקראת הסוף של הפרק השלישי כולי לוקו אינדיבידואלי פרומו לסוף העולם סוואג של הובו חיים שלי סבבה למה לי לדחוף את האף לדרמה מה אכפת לי כמה כמה במשחק שלי מול הקרמה מעדיף חיים סטרילים לעשן תפילי אנשים נאבקים וואלה קניקו לי בצ'ילי מה מכשיר שלי בגריב שלי בלי אף אחד שיסביר לי שיום אחד גם אני אצטרך לתת הדין שלי נשאר לבד מול האלוהים שלי שנינו טועים מי הפקיר את מי אני לא סופר פה כלום אני בן לדור אדום רצה לפגוש אותי ירום פספסתי את הרנדבו אני לא סופר פה כלום אני בן לדור אדום רצה לפגוש אותי ירום של נרקומנים אפאתי, לא אכפתי לא אכפתי לא אכפתי דור של נרקומנים דור של נרקומנים אפאתי, לא אכפתי לא אכפתי לא אכפתי